איך יכול להיות בינם שסובב מהפרעות ריכוז, שתמיד שיש שריפה הוא מרוכז שהוא צריך לגרוע, איך זה יכול להיות? זה משהו שמסכן לחיים שלך. אבל אם יש בינם שלו בת ריכוז, אז איך יכול להיות שהוא מתרכז בזה שיש שריפה ושיש אש? זה אומר שהוא מרוכז בדברים שחשובים. למרות שלפעמים גם בינם שיש, נכון, למרות שלפעמים גם יש בינם להגיד שיש שריפה בבית, הוא בורח, אז הוא פתאום מאבד את הריכוז, הוא הולך לחדר לסדר משהו, אז שכח שיש שריפה, מרוב שהיה לזה משהו לסדר, ואז... אני לא מגיע לזה. כן, זה... תיאורטית, מה, אתה לא שום מריח את האש? לפעמים יש לך, אתה רצית להציל את החתול. אתה יודע, אמרת, רגע, רגע, מה... בסדר. כמו נגיד מרג' סימפסון, מכיר? מי? מרג' סימפסון. מהסימפסונים? בסרט הסימפסונים, יש סרט הסימפסון, The Simpsons The Movie. בכל מקרה יש שם הסצנה שהבית שלהם נשרף, או שהם צריכים לברוח מהבית. אז מה שקורה, שכאילו בא לברוח מהבית, ואז יורא שיש עוד כלים בקיור לא שטופים. לא שטופים? כן. לא, יש עוד אמת. חוזרת, שוטפת ובורח. כאילו לעזוב את הבית בלי כלים שטופים, כאילו זה לא... משהו כזה. אז זה תמיד חשוב, כאילו ברמת החשיבות? אתה מרוכז, מה שהכי חשוב לך. היית לסרף אולי. אבל לפעמים אתה אומר, פספסתי כבר, אני עכשיו לא יכול לצאת מהדלת, אתה מבין? או כמו מרקב אותם. נגיד שיש מקרים, נגיד שאתה בורח מהבית, מה, שכחתי שם משהו, ואז אתה נכנס ואז אתה כבר לא יכול לצאת. למה? כאילו היית מרוכז. טוב, הנושא פשוט, אתה תמיד מרוכז ב-100% במה שחשוב לך יותר. אם אתה לא מצליח להתרכז בדברים, כנראה שהם לא חשובים לך מספיק. והדרך לגרום לך להתרכז בהם היא, או על ידי שתשכנע את עצמך שהם יותר חשובים, כאילו באותו רגע, נגיד, אני לא יודע... לא, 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 כן, אם באופן כללי, אם באופן כללי, נגיד שיש לך, נגיד, בא להתרכז בלימודים. למה יש לך בא להתרכז בלימודים? כי אתה חושב, זה לא מספיק חשוב. זאת האמת. והמקצועות שפחות חשובים לי, יותר קשה איתו. שלא פחות חשובים לך, שאתה חושב שהם פחות חשובים לך. אני חושב, זה אומר שאני יכול לחשוב שהם כן. יפה. מצד שני, אתה גם יכול לקבל את זה, שאתה לא מתרכז. מה אכפת לך, תתרכז. אם זה לא חשוב לי, אבל אם זה חשוב לי, אני מרוכז. תקשיב, מה שחשוב לך, אתה בכל מקרה מרוכז. יש נגיד בן אדם, נגיד, שמנסה ללמוד למבחן, אבל יש משהו שלא משנה במה תהיה מרוכז, הוא תמיד יתגבר על כולם. מה נגיד? רעב. אם אתה תהיה רעב, לא משנה במה אתה מרוכז, אתה תתרכז ברעב, אתה תפסיק את מרוכז במשהו אחר. ולפעמים אתה רעב, ואז אתה יותר מרוכז בעבודה ואתה שוכח שאתה רעב, נכון? יש נתן שאדם רעב, הוא כל כך מרוכז בעבודה שהוא כבר שכח שהוא רעב, אבל תלוי כמה הוא רעב. גם אדם שאתה כל כך רעב, ששכחת איך קוראים לך, כבר עכשיו אתה לא תחפש מזון. זה הכל תלוי מה חשוב לך יותר. אף אחד אף פעם לא סבל מבעיות ריכוז. עכשיו, אם באופן כללי קשה לך להתרכז בדברים, תבדוק למה אתה לא מתרכז בהם, כי כנראה הם לא חשובים לך, כנראה יש דברים אחרים שחשובים יותר, שמציקים לך. למה נגיד ילד לא מרוכז בלימודים? הוא מרוכז בהפסקה. הוא כל השיעור חושב מה אני אעשה בהפסקה, מה היה בהפסקה הקודמת, מה הוא אמר לי, מה אני אגיד לו בהפסקה הבאה, מה חשבו עליו, מה חושבים. יש לו המון חישובים לעשות בראש, הוא יכול להתרכז גם בשיעור. ואיך אני יכול להפוך דבר שאני חושב שהוא לא חשוב לי, לחשוב שהוא כן חשוב לי, ואז כן יתרכז. מאוד פשוט. תשאל את עצמך, מאוד פשוט. תשאל את עצמך, מה אכפת לי מה לא להתרכז בו בכלל? וזה יגלה לך למה הוא חשוב לך. אתה יודע מה אמרתי? אם תשאל את עצמך, מה אכפת לי בכלל שאני לא מתרכז בזה, תגיד לעצמך, יודע מה, מה אני לא מתרכז בזה וזהו. זה יזכיר לך למה אתה רוצה להתרכז בזה מלכתחילה. אתה הבנת? כן. מה הבנת? כן. כשאתה אומר את זה, זה כאילו גורם לך להרגיש שאתה מאבד את זה. בדיוק, זה כמו לך, עזוב, אל תתרכז בזה יותר. לא, אם אני לא אתרכז בזה, ככה וככה וככה, אה, יפה. אתה תתחיל להתרכז בזה יותר. לא, לא הבנתי. תחשוב על ההשלכות של זה. תסביר לה, בבקשה. אם יש משהו שאתה... תודה למה היא לא הבינה, כי היא לא מרוכזת כל כך. תודה למה היא לא מרוכזת, כי זה לא חשוב לה. יש משהו יותר חשוב. כן, שאלה מה הדבר הזה. אם יש משהו שאתה רוצה להתרכז בו והוא לא חשוב לך, אז בשביל שהוא יהיה חשוב לך, אתה יכול להגיד, מה אכפת לי בכלל להתרכז בו? והתשובות שתעני להתמך, יגרמו לך עוד יותר להעריך אותו ולחשוב שהוא כן חשוב.
כאילו, את זה שאני נותנת לו חשיבות, אני נותנת לו חשיבות. זאת אומרת, למה אכפת לי שאני אתרכז? זאת אומרת, רגע, למה אני לא אכפת? הוא שאל אותי, איך הוא יכול לשכנע את עצמו להתרכז יותר בלימודים. אמרתי לו, יודע מה, אל תתרכז בהם בכלל. אז ישר אומר, רגע, אבל אם אני לא אתרכז בהם, אני אקשל, וזה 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 וזה. יפה, אתה רואה, זה חשוב, אז תתחיל להתרכז. או שתגיד, ואז, מה אם אני אקשל את זה? לא, בסדר, אבל לא משנה, עוד פעם. אז אין בעיה, שגיד, אני לא מתרכז, וזהו. לא, אבל אני לא יכול להתרכז, כי אם אני לא אתרכז, אני אקשל, וזה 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 וזה, יפה, אתה רואה? אז תתרכז. למה הוא לא מתרכז? כי זה לא חשוב, אז אמרתי להם, למה אל תתרכז? זה סוג של מניפולציה כזאת. נגיד, מה אכפת שלא מתרכז בזה מניפולציה? לא, אני רציתי להראות לו, תראה, אני רציתי להראות לו איפה הוא חושב שהלימודים שלו חשובים. עכשיו, אם אני אנסה לספר לו שהלימודים שלו חשובים, אני אגיד, לא נכון, לא נכון, לא נכון, לא נכון. אמרתי, במקום להתחיל לשכנע אותו שלימודים שלו חשובים, אפשר לעשות טריק. אני אגרום לא להגיד שהלימודים שלו חשובים. איך אני אעשה לזה טריק? אני אומר, למה? אל תתרכז בלימודים בכלל. אני אגיד, רגע, אבל אני לא יכול להתרכז בלימודים. אני אגיד, למה לא? כי אז ככה וככה וככה. יפה, אתה רואה? אז הלימודים שלך חשובים, תתרכז. למה לי להתאמץ לשכנע אותו? הוא ישכנע את עצמו. אני צריך לדעת איך לשחק עם מנגנון. ואם אני באמצע שיחה עם מישהו, ובאותו רגע אני לא יכול לחשוב... אתה אומר, אם נגיד אתה באמצע שיחה עם מישהו, ופתאום יש שריפה, איך אתה מצליח להתרכז בשריפה? איך יכול להיות? זה כל כך חשוב שאתה מרוכז. עכשיו, איך יכול להיות? כי קודם לימדו אותך ששריפה זה מאוד חשוב, לכן אתה מרוכז גם תוך כדי שיחה. זאת אומרת, אם אתה לפני הלימודים, תשב עם עצמך ותשטוף לעצמך את המוח, אני רוצה להצליח בלימודים, אני חייב להצליח בלימודים. אם אני לא אצליח בלימודים, הלך עליי, ואני אסבול לנצח, ואני אהיה אפס, ואני אקשל בחיים, וכולם ירקו עליי, וכולם ידרכו עליי, והכל בגלל שלא הקשבתי למה שהסבירו בבית ספר. תמיד, אין, ואתה תעשה ככה, ואתה תפחיד עצמך, אז אתה כל כך תפחד ממה שיהיה לך, שאתה כבר לא תצליח להתרכז בלימודים. אני לא אקבל. לכן, כשאתה תתרכז בלימודים, אתה צריך לעשות הפוך. להגיד, לא אכפת לי מה יהיה, ולא אכפת לי מכלום, ולא זה ולא זה, ואז, כשדברו איתך בשיעור, אתה גם לא תקשיב בלימודים, כי לא אכפת לך מכלום. לכן צריך באמצע. אתה צריך לשכנע את עצמך שזה חשוב, אבל לא יותר מדי חשוב. חשוב, אבל לשמוע עליו. משהו כזה. כמה שזה חשוב לך באמת, כי... יפה, אבל מה הסיפור? אם הוא יכיר בכך שהוא לא מרוכז, כי זה לא מספיק חשוב לו, אז מה אכפת לך שאתה לא מרוכז? אתה יודע למה לא מרוכז? כי זה לא מספיק חשוב לי. אבל מי החליט שזה בא מלכתחילה, אז למה בכל זאת שואל? כי דחפו לו למוח. אז למה בכל זאת, אז למה, אז בעצם לכאורה, אם הוא מרוכז מה שחשוב לו ולא מרוכז מה שלא חשוב לו, אז מה אכפת לו שהוא לא מרוכז בדברים מסוימים? הרי זה אומר שהם לא חשובים לו, אלא מה? שפשוט אנשים עשו לו שטיפת מוח, שהוא האמין לה, שאומרת שאם אתה לא מצליח להתרכז בדברים מסוימים, זה אומר שיש לך איזה מחלה, יש לך איזה בעיה. לא מפריע לו שהוא לא מתרכז בדברים האלה, מפריע לו שהוא לא רוצה לחשוב שיש לו איזה מחלה ובעיית ריכוז. אמרת, זאת אומרת, אם היו אומרים לו בעיית ריכוז, תקשיב, אין לאף אחד בעיית ריכוז, כל אחד מתרכז במה שמעניין אותו. אוקיי, זה לא מעניין אותי, לא מתרכז בזה. אבל אמרו לו, אתה יודע, אם אתה לא מתרכז בזה, יש לך איזה בעיה, יש לך איזה הפרעה, יש לך איזה מחלה. אז עכשיו הוא לחוץ מזה שיש לו איזה מחלה, אז הוא מנסה לטפל במחלת, בבעיית הריכוז. אז אני מסביר לו, אין לך שום מחלה, אתה בריא לגמרי, אתה לפעמים מרוכז, לפעמים לא מרוכז. עכשיו, למה יש אנשים שכשאני מסביר להם את זה, הם לא מבינים את זה. למה יש אנשים שאומרים, לא נכון, יש דבר כזה, הפרעות קשב וריכוז. למה? כי הם לא מרוכזים מה שאני אומר. עכשיו, למה הם לא מרוכזים מה שאני אומר? כי יש להם אינטרס כל כך גדול להגיד שיש בעיה כזאת, בסיבות כדוכל, עד כדי כך שהם לא מרוכזים, שמסבירים להם שאין בעיה כזאת. הם כל כך רוצים להגיד שיש מחלה כזאת, אבל זה גם לא נעים למורה בבית ספר, פשוט להגיד, טוב, וזה לא מעניין אותם, לכן הם לא מקשיב. הוא אומר, לא, הוא לא מקשיב, יש לו בעוד קשב וריכוז. לא, לא, אין לו בעוד קשב וריכוז. שים לו סרט, תוך שנייה הוא מרוכז. צא להפסקה, תוך שנייה הוא מרוכז. אין לו שום בעוד קשב וריכוז, פשוט אתה משעמם אותו. אבל לא נעים להגיד, אני משעמם. אז אומרים, אתה יודע, יש לו בעוד קשב וריכוז. אתה מבין, מה יגיד הבן אדם? אני משעמם, או הוא לא מצליח להתרכז? אתה מבין, אז הוא מגלגל את האחריות על ה... אז לא חושב שהבן אדם משעמם, שזה יכול להיות שהוא משעמם. הוא עושה.
אבל אתה המורה, אתה צריך למכור את המוצר, את השיעור הזה לתלמידים. מה אכפת לך? אבל למה בדרך כלל, ולמה בדרך... אז איך שיש כדורים שמחסלים על הפרעות קשב וריכוז, כזה פסיכולוגי כמו ריטלין? אני אסביר לך. עכשיו, איך עובדים כדורים להפרעות קשב וריכוז? הם פשוט מדכאים אותך באופן כללי. מה? הם מורידים אותך באופן כללי. תקשיבי, הדברים האלה זה מדע מדויק. למה אני מתכוון? אם נגיד היום קשה להתרכז, אז מדכאים אותו קצת, או משנים לו קצת משהו בתפיסה שלו. בדרך כלל, נגיד שמענה נגיד מדרג... אז מה אתה אומר? שכימיה משנה תפיסה? אם נגיד בן אדם מגרד לו הרגל, זה משפיע עליו על החשיבה? כן. כן, אז מה, זה כימיה שינתה תפיסה? אם הוא רעב, והוא לא מרוכז, הוא כן מרוכז, זה משפיע אם הוא רעב עליו, נכון? אז מה, זה כימיה שינתה תפיסה? אבל זה עובד על דברים אחרים, החומר הזה, הריטלין. מה זה מתקר לגיוק? מה הוא עושה בדיוק? תסבירי לי את מה הוא עושה. אני אף פעם לא הייתי ריטלין, כן? ולא היה לי פרעות קשב וריכוז, אבל זה מפקס את הבן אדם. מפקס? בטח. אתה יודע, תפקס אותו במה? בדבר אחד. ברור, אתה יכול לסמם מישהו, וגם הוא יהיה מרוכז. אבל אם בן אדם שהוא מסומם לרוב, הוא לא מתרכז בכלום, מסומם. אז הוא מסומם במינון מסוים. כאילו זה ממקד אותו בפול ווליום. אתה גם יכול לקחת מישהו, ועם שוקרים, עם מכות חשמל, גם לרכז אותו, מה שאתה אומר, הוא יהיה מרוכז, פיקס. אני לא בטוחה, יש מנגנון שאני לא בטוחה, לא... אתה יודע, אתה זורק ככה. תקשיבי משהו פשוט. יש ילד שיושב בכיתה. עד כאן עובדה? עובדה. עד כאן זו עובדה. הילדים שואלים אותו, מה בא לך יותר? ללמוד או לשחק? 99.9% סיפור שהוא יגיד לשחק. אם הוא יגיד ללמוד, הוא יהיה מרוכז, יגיד לשחק, יהיה לו מרוכז. עכשיו, מה עושה הכדור כזה או אחר? הוא מדכא אצלו רצונות, משנה לו משהו, מדכדך אותו, מדכא אותו, דופק לו את הזיכרון, דופק לו את התחושה של הקיום. לא אני אכנס עכשיו, יש כל כך הרבה אפשרות מה זה עושה, אבל בסוף, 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 הוא גורם לו לוותר על הרצון שלו ללכת לשחק. כי זה לא משנה, בסוף אם אתה תרצה ללכת לשחק, אתה לא תהיה מרוכז בשיעור נקודה, אין אפשרות לסובב את זה, זה מחויב מצד ההגדרה. אם הוא חושב על ההפסקה, הוא לא חושב על השיעור, הוא חושב על השיעור, הוא לא חושב על ההפסקה. זה אין אפשרות, זה בסוף איכשהו הוא הפסיק לחשוב על ההפסקה. אוקיי. למה הוא הפסיק לחשוב על ההפסקה? או כי הוא פתאום פחד יותר, או כי הגדילו לו את הפחד מסמכויות, או כי דיכאו אצלו את הרצון לחופש, או כי גרמו לו לשכוח דברים מסוימים, נגיד מזיכרון קצר, זיכרון ארוך, כל מיני כאלה. אבל מה עם מקרים קוצוניים יותר? הפרעות קשב וריכוז של ילד שלא יכול לשבת לרגע ונהיה אלים. פשוט לא יכול לשבת לרגע. כל בנת, מי לא יכול לשבת לרגע? הוא לא יכול לשבת לרגע, אף שלא בא לו. מה? מי נהיה אלים בגלל הפרעות קשב וריכוז? ילדים? בהפרעות קשב וריכוז, לא שייך. זה לא נכון, אבל. יש כאלה שזה בא להם יחד. אבל זה לא נכון, אבל זה לא נכון. אבל זה לא נכון. אם את עכשיו, נגיד, יתפסו אותך ויקשרו אותך, לא, ונסו, ינסו לתפוס אותך וינסו לקשור אותך, לא תהיה אלימה. אבל לא מנסים. אני שואל שאלה, קורה. אני שואל אותך שאלה. אם עכשיו מישהו יבוא, ינסה לתפוס אותך ולקשור אותך, את תתנגדי? אם זה הפריע לי, כן. בהנחה שזה מפריע לך, תתנגדי? כן. יפה. ובאלימות אפילו? כן. עכשיו, אם הוא יגיד, את יודעת למה את אלימה? כי יש לך הפרעות קשב וריכוז, את לא מוכנה להתרכז לעמוד במקום הזה בלי לזוז. הרי תביני, הסיבה שילד נהיה אלים זה בגלל שאתה עושה משהו נגד רצונו, זה לא קשור להפרעות קשב וריכוז בכלל. יש ילד. בסדר, היפראקטיביות. מה זה היפראקטיביות? חוסר רצון לעשות את מה שבא לך שהוא יעשה ורצון לעשות משהו אחר. הוא עכשיו רוצה לעשות משהו אחר. אתה אומר לו, לא, אתה תעשה את זה. אז ברגע שהוא לא מקשיב לך, מה תגיד? אני לא יודע לעניין אותו במה שאני רוצה? אתה אומר, לא, הוא סובל מבעיית היפראקטיביות. ההורה מה יגיד? יגיד, אני לא יודע לשכנע אותו? בוא נגיד שהוא סובל מבעיית היפראקטיביות. למה להגיד אני לא בסדר? נגיד שהוא סובל. ולמה הוא נהיה אלים? כי אתה פשוט עושה לו רע, אז הוא נהיה אלים. תביא לו סוכרות, בשנייה הוא נהיה רגוע. למה השאלה שהם ניתנים בשליטה מאשר ילדים אחרים? למה יש אנשים שיותר קל לרמות אותם מאנשים אחרים? למה יש באצבע, למה יש בעד חמש אצבעות שונות בגודל? למה? למה אלה ככה ואלה ככה? זה העולם. כל הילדים ההיפראקטיביים, כשהם ילדים, שלא נתנו להם כדורים, זה אנשים שכשהם יהיו גדולים הם הצליחו יותר. בגלל הדרייב שלהם.
כי הם תמיד מרדו במסגרות, ואז הם היו פרקטיביים. יש הכל דבר יתרונות וחסרונות. מי החליט שפרקטיביות זה רע? לא היה של מי שהחליט, אתה יודע, אבל ילד שמתחיל להרביץ, ילד שהוא אלים, אל הסביבה שלו... ילד אף פעם לא מרביץ, אלא אם כן הרביצו לו קודם. בדרך נכון. אז איך מתחילה אלימות? מה? אז איך מתחילה אלימות? מההורים. ההורים הרביצו לכל. ההורים, המורים. כן, כן. אתה בא לילד, אתה משפיל אותו, פוגע בו, הוא מתחיל להרביץ. מי התחיל קודם? אתה הרבצת לו, פגעת לו באגו. אתה משפיל אותו באגו, הוא צריך להשפיל אותך בחזרה. אז הוא גם מרביץ. מה, את לא מבינה את זה? לא. אתה בא לילד, אתה משפיל אותו. הוא עכשיו רוצה לנקום בך, הוא גם בן אדם, נכון? זה שהוא ילד זה לא מרשן לו רצונות ואין לו אגו ואין לו, הוא גם רוצה לפגוע בך, נכון? מה הוא יעשה? הוא אומר, אוקיי, מה הוא לא רוצה שאני אעשה? יפה אני אעשה. זה לפגוע בך, לדוגמה. זה משחק אגו, אבל... אבל זאת האמת, ככה זה עובד. בסדר, מה אתה רוצה? בסדר. למה ילד מרביץ? כי דיכאו אותו. שלא יכולים להסתדר בסביבה ובמסגרות שלהם בגלל שהם אלימים. אז מה... לא נכון, לא נכון. זאת אומרת, המסגרת לא מתאימה, יש להם מסגרת בצומת שהם צריכים להיות בה. יפה, כבר אלימות. צריכים. אבל זה ככה עובד. צריכים, ככה. אז ככה זה עובד, שכשאת תגידי לא צריך, הוא יפעל באלימות. נו, באמת, ליאן. ילד צריך לעבור מסגרות מסוימות, צריך להיות בבית ספר, צריך להיות בגן. נכון, וההורים צריכים לקבל את זה שיש אלימות שהילד לא בא לעשות את מה שהם חושבים שהוא צריך. נכון. אז זה לגיטימי? וזה לגיטימי להגיד לילד מה הוא צריך? כן, זה לגיטימי. כן, זה לגיטימי שילד ייקח... מישהו גידל אותך? הרי מישהו גידל אותך, אתה לא יכול לגדול לבד. באמת? כן. יפה, ומישהו יתמרד נגדך? כן, זה כן. אבל זה אחד הולך עם השני. נכון. אתה תגיד לו מה לעשות, והוא יגיד לך שהוא לא רוצה כי פגעת לו באגו, ככה זה עובד. אז מה הפתרון, לדעתך? אם לוקחים ילד שהוא מתמרד... קודם כל תזכור שהוא לא... אז הוא עושה בלגן, אז הוא אומר, לא רוצה אותו במסגרת? לא, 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 זה לא ילד שהוא מתמרד, זה ילד שהוא מתמרד לזה שאתה מנסה לשלוט בו. אבל איך שתסתכל על זה, אתה מנסה לשלוט בו. סליחה, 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 זה הורה, לא מתמרד. גם הורה מתמרד, כולם מתמרדים, אתה מתמרד נגד הילד. למה אתה מתמרד נגד הילד? הילד זאת לא מסגרת. המסגרת של הילד אומרת, אני קם בוקר ואני קם מתי שאני רוצה ואני אחר כך משחק. עכשיו אתה מתמרד במסגרת שלך, אתה אומר, לא מקובל על המסגרת שלך, אני רוצה שתהיה מסגרת אחרת. גם לילד יש את המסגרת שלה, המסגרת של הילד אומרת שהוא יהיה בבית כל היום, הוא יעשה מה שהוא רוצה ואתה תפרנס אותו, זה המסגרת שלו. אתה אבא שלו, נכון? רגע, רגע, אתה אבא שלו? אתה אוהב אותו בלי תנאים, נכון? בלי תנאים, בלי תנאים, אתה אוהב אותו בלי תנאים, יפה. לא. אז אתה לא אוהב אותו. אוהב אותו, אבל... אז אתה לא באמת אוהב אותו. אוהב אותו, אוהב אותו. אתה לא באמת אוהב אותו. הרי ההורה חושב שאם הוא אוהב את הילד, הוא צריך לעשות מה שהילד רוצה. אז אתה מלמד את זה את הילד, אז אומר, אתה אוהב אותי, נכון? בלי תנאים. המסגרת שלי אומרת שאני עכשיו הולך לבית ספר עוד שעתיים. אתה אומר לילד, רגע, לא מתאים למסגרת שלך של לשחק בחדר, לי עכשיו יש לי מסגרת של עבודה. הוא אומר לך, מי החליט שהמסגרת שלך של עבודה יותר חשוב המסגרת שלי של לשחק? מי החליט את זה? אתה אומר, מה זאת אומרת? המסגרת שלי יותר חשוב המסגרת שלך? הוא אומר לך, באמת, אני אראה לך מה יותר חשוב, ואז הוא עושה את המקסימום שהוא יכול כדי למערכת את החיים בחזרה. ככה זה עובד. אז זה התהליך הטבעי, אתה אומר. יפה, של מירור הדדי. נכון. אז אתה ממורמר על הילדים והם מורמרים עליך, נכון. זאת האמת. ואז הם מנצח, בורשה. נכון. ואז בהתחלה אתה מתגבר עליו, בסוף הוא מתגבר עליך. נכון, זאת האמת. זאת האמת. או מזמינים את האם. אלא מה, אלא מה, אלא מה. אם מלכתחילה, אם מלכתחילה, בכל פעם שהיית אומר לילד שלך מה לעשות, היית זוכר, שאתה מצמצם אותו, ושאתה מגביל אותו, והיית פונה לו בצורה יפה, ולא בצורה של התנסות, ולא בצורה משתלטת, ולא בצורה של אתה חייב לעשות את מה שאני רוצה. כאילו בתור אפשרות, לא בתור חובה. אם מלכתחילה, בוא נלך צעד אחד אחורה. אם אתה עצמך, כהורה, לא יודע להתמודד עם דברים שהם נגד רצונך, למה אתה מצפה שהוא יתמודד עם דברים שהם נגד רצונו? מאיזה סיבה? אם אתה כבן אדם, אתה יודע להתמודד עם דברים שנגד רצונך, יש יותר סיכוי שאתה צריך ללמד מישהו אחר לקבל את זה שהדברים נגד רצונו. אבל אם אתה כהורה, כל פעם שקורה משהו נגד רצונך, אתה עצבני. אז גם הוא, כשקורה משהו נגד רצונו, גם הוא עצבני. אם אתה עצבני על זה שהוא לא יוצא בזמן לבית ספר כי אתה מאחר לעבודה, אז הוא עצבני על זה שאתה מפריע לו לצאת, על זה שאתה מורה, לצאת לבית ספר. הוא פשוט לומד ממך, מה הוא לומד? זה נגד רצונך, מתעצבני? גם אני מתעצבן, כשרצוני, הפוך. אין מה לעשות.
קודם קונים את טקיו, עכשיו אלא מה, שרוב ההורים לא...